יש לי דוגמה, כרגע סיימתי תיק הלבנת הון, שבו הלכו לאיבוד המחאות. אין איזה מנגנון שאומר, אוקיי, הלכו המחאות לאיבוד, אני מביא לך את ערכן, או את הפיצוי על הזמן שבו לא פעלנו לפרוע אותם, אין. אתה צריך לגייס עוד כסף, להתחיל הליך חדש, תביעה נזיקית, או כל תביעה אחרת, ולבוא ולנסות להילחם על מה שנשאר תפוס. אז המנגנון לא קיים. מה שצריך זה הרבה חוסן נפשי ויכולת... אבל אם עכשיו צברו לי החובות, לא יודע מה, דוחות חנייה, כביש 6, צריך לשלם, וזה הלך ותפח, ועירייה וארנונה, כל זה, אף אחד לא מחזיר לי את הכסף? לא בצורה... אם אתה יצא זכאי, או לחילופין מגיע להסדר שבו מחולט רק חלק מהרכוש, אז המדינה אמורה להחזיר את החלק שהיא לא רוצה לחלט, או אם אתה זכאי את כל הרכוש. שוב, השאלה היא מה הערך שלו, ואם אין לו ערך, אתה נמצא בבעיה חדשה. אתה צריך לגשת בהליכים חדשים, כדי לבוא ובעצם לתבוע את הרכוש שלך, את הזכויות שלך, שניזוקו.